בואו ונראה אותם, בבקשה. צוות שיפוט ערוץ הילדים, שלום לכם. עוד עוד שלום אחת הבוקר בערוץ 2. צוות של פרפר לילה. מה זה היה? זה היה גיא לינגרד. אף אחד לא יכול לעצור אותנו. יש לנו צוות שיפוט של פרפר לילה ערוץ 1. וצוות של דומינו. חברים, התכוננתם, הוא מגיע למקום השני ואנחנו פונים אל השופטים שלנו, אל צוות השיפוט, מנחות הבוקר, האם יש לכם את תוצאות השיפוט? יש, נכון שיש. מה זאת אומרת? האם יש איזה קטע שלא בחרתם ומאוד אהבתם? מה אהבתי ולא בחרתי? אני, את החתול עם הפינג פונג. נכון, זאת, אני מצרה על כך, על העובדה שהוא לא נכנס מבחינתי. מאוד אהבתי את החתול הספורטיבי הזה והמתוק. סיוון, מה את אהבת ולא נכנס? את התינוק ולנטינו. למה אהבת אותו? קטן, סימן לבאות, זה הקטן. גדול לי, הוא עושה את המלאכה כבר כמו שצריך, רבקה. זה עניין של גיל. היא זוכרת על מה מדובר. היינו מבקשים לדעת מהו המקום השלישי שלכם, מי מתעדפת להגיד? אני. המקום השלישי שלנו הוא קוף אחרי כלב. תופס לו בזנב ובורח. מקובל על שלושתכם? מקובל, כן. מקובל על הכיפאק. אז יש לנו 100 נקודות לקוף. רבקה, את תבחר להגיד מה המקום השני שלכם. אם כך, ובמקום השני, הקטע הידוע הכניסיני, מעט... חתול, כלב ותינוקת. ולמה? למה? מפני שזה האימהות הטוטלית. אין יותר אימהים מזה. זה עוד לא הספקתי ללמוד. אוקיי, אז תודה בינתיים, יש לנו מקום שני, ונחזור לכם עוד מעט לדעת מה המקום הראשון להתראות. תסרוקת, אני אומר לך, לא ראיתי את זה. תודה רבה, זה הגדר הטובה. השופטים, מנחות תוכניות הבוקר, האם החלטתן מהו המקום הראשון? כן, ברוב קולות. בנות, אתם רוצות להזכיר לי? הלכתם מסרות בעניין? מה זאת אומרת? תלשנו אחת לשנייה תריסים המלאכותיות. ובכן, המקום הראשון? אצלנו המקום הראשון ויכוח על הגולן. למה? בגלל שזה שיר וירדן הקרובה לזה. הבנו. נכון. ירדן, מה אתם באמת, באמת ילד שובה לב ומאוד אינטליגנטי. וצודק, לכל אורך הדרך. כן, את אייל גולן לא נחזיר. הבנו, אז תודה רבה לשלושתכן ולהתראות בתוכניות הבוקר ב-300 נקודות לוויכוח על הגולן. וויכוח על הגולן מגיע לשמור...